עבודה. כן, נדבר היום על העניינים של חורבן בית המקדש. כתוב, יש גמרא במסכת ברכות. כתוב בגמרא, רבי אליעזר אומר, שלוש משמרות, והלילה. הלילה מחולק לשלוש משמרות. על כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כארי. מסכת ברכות, דף ג' עמוד א'. הקדוש ברוך הוא בכל משמר ומשמר יושב ושואג כמו אריה, שנאמר, השם ממרום ישאג וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביאו. סימן לדבר, מה הסימן לשאגות של הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה לדעת מתי עם השאגות של הקדוש ברוך הוא? משמרה ראשונה, חמור נוער. החמור קם מוקדם בלילה, כבר שומעים את החמור שהוא נוער, תדע לך, הסתיים המשמר הראשון, והקדוש ברוך הוא שואג את השאגה הראשונה שלו. עוד מהגורי. אחר כך, תרנגול זה בבוקר. נותן הסביב הנה להבחין בין יום ובין לילה. הוא יש לו הבחנה בין יום לבין לילה. החמור קם באמצע הלילה. באמצע, אוקיי. חמור נוער. המשמרה השנייה, כלבים צועקים. במשמר, מתחיל כבר להיות לפנות בוקר. לפני התרנגול. השלישית, תינוק יונק משדי אמו, התינוק כבר מתחיל לבכות, קם מוקדם בבוקר, רוצה לאכול, ואישה מספרת עם בעלה. שלושה זמנים יש במהלך הלילה, שאז הקדוש ברוך הוא שואג. מה הקדוש ברוך הוא שואג? אומרת הגמרא, אומר, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי, והגליתים לבין אומות העולם. הקדוש ברוך הוא בוכה, שואג ובוכה, אוי לבנים שהגליתי אותם בעוונות שלהם, החרבתי את בית המקדש, שרפתי את בית המקדש, והגליתי אותם לבין אומות העולם. שלוש שאגות של הקדוש ברוך הוא, כתוב, הטור כותב והשולחן ערוך גם מביא את זה, שאם אדם רוצה להתפלל על בניין בית המקדש, הזמן המתאים זה בסיום השלוש משמרות הללו. אם מחלקים את הלילה לשלוש, בסיום כל משמר, אז זה זמן שהקדוש ברוך הוא בוכה. וכיוון שהקדוש ברוך הוא בוכה ושואג, זה זמן שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה. כמו שכתוב בפסוק, שפחי כמיים ליבך, נוכח פני השם. הפשטות של שפחי כמיים ליבך, נוכח פני השם, תתפלל לקדוש ברוך הוא, תשפוך את הלב שלך, למול הקדוש ברוך הוא, נוכח פני השם. או, הפירוש של הפסוק ולפי זה, שפחי כמיים ליבך, נוכח פני השם, כי עכשיו זה בנוכחות הקדוש ברוך הוא, כי הוא גם כן שופך את ליבו, כביכול הקדוש ברוך הוא גם כן בוכה ושואג בזמן הזה. שצריך להבין מה זה העניין הזה של חמור, ומה זה העניין הזה של כלבים, מה השייכות של זה, לבין העניין הזה של השאגה שהקדוש ברוך הוא, והסימן, מה מצא סימן, תדע לך מה הסימן, זה חמור, זה כלבים, מה הקשר בין זה לזה? יש בזה הרבה משמעויות בדבר הזה. יש כמה ביורים שנאמרו, נראה כמה מהם. כתוב במדרש, בשעה שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא פנה למלאכים, אמר להם, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו, אני רוצה לברוא את אדם הראשון. אמרו המלאכים לקדוש ברוך הוא, בשביל מה אתה צריך בן אדם בעולם? מה יהיה לך? איזה תועלת? אמרה הקדוש ברוך הוא, יש לי הרבה בעלי חיים בעולם, אין מי שיקרא להם שמות. אני מחפש מישהו שיקרא להם שמות. זו התשובה. בשביל זה אני בורא את אדם הראשון. אמרו המלאכים לקדוש ברוך הוא, מה הבעיה? תן לנו. לא מסובך. לא מסובך, תן לנו, מה הבעיה? אנחנו יכולים גם לקרוא. הקדוש ברוך הוא הביא להם את כל הבעלי חיים ולא ידעו מה לקרוא. העביר לפני את הבעלי חיים, לא ידעו מה לקרוא. ברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, אמר לו תקרא שמות, אמר זה קוראים לו סוס, זה קוראים לו חמור. איך ידעת? שאלו אותו המלאכים, למה קראת לו סוס? אמר סוס, מלשון שהוא סס, סוס הוא כל מה צוהל. חמור, למה קראתי לו חמור? בגלל שהוא כולו חומריות. הדגים אין להם שמות. כל השמות שאנחנו מכירים היום של דגים, ככה כתוב במפרשים, שמות שהדייגים קראו להם. אחד פעם אמר לי שנסיכת הנילוס זה איזה מישהו קרא על שם חמותו, היא הייתה אוהבת את הדג הזה. אז קרא לדג הזה נסיכת הנילוס, על שם חמותו. שהיא נסיכה. לא, אבל ודאי שכל השמות הללו זה לא שמות שיש להם בסיס בתורה, בנביאים, יש חוץ מלוויתן, לוויתן כתוב עליו, אבל שאר כל הדברים אין על דגים. למה? כי הדגים היו בתוך המים.
זה כן. מה שהיה בתוך הים, הקדוש ברוך הוא לא הביא את זה לאדם הראשון לכל השמות. תנינים? כן, כל הדברים הללו הגדולים, אבל אלה ישר כל סוגי הדגים, אין להם שמות. כל השמות שאנחנו מכירים היום, אין איזה בסיס. כן, כל השמות הללו זה שמות שאין להם בסיס, הדייגים קראו לזה כך. הגיע הזמן לקרוא לאדם הראשון בשם שלו. איך קראו לאדם הראשון? אדם. שאלו המלאכים את אדם הראשון, למה קוראים לך אדם? אז אמר שהוא הגיע מהאדמה. וכי רק אדם הראשון הגיע מהאדמה. מאיפה נברא החמור והסוס וכל הבעלי חיים? לא נבראו מהאדמה. כולם הגיעו מהאדמה. אם אדם הראשון היה אומר, קוראים לי אדם, כי אדם זה גם שזה משמעות מלשון אדמה לעליון. שאדם דומה לקדוש ברוך הוא. אני רוצה להידמות לקדוש ברוך הוא. מה הוא רחום? אפתה רחום? מה הוא חנון? אפתה חנון. אבל לא זה מה שאמר אדם הראשון. הוא אמר, אני קורא לי אדם בגלל שנבראתי מהאדמה. אז תקרא לכל הבעלי חיים אדמה. התשובה לזה, אדם הראשון שונה בבריאה שלו. נכון שהוא נברא מהאדמה, וכל הבעלי חיים גם מהאדמה. אבל שונה הבריאה מהאדמה של אדם הראשון, נשאר הבעלי חיים. למה? שהקדוש ברוך הוא בא וברא את הסוס, את החמור, את האריה, את הנמר, כל אחד הקדוש ברוך הוא אמר, פה, ברמת גן, ברחוב הזה, אני רוצה שמהאפר הזה שנמצא פה, יברא חמור. מאולנד, אני רוצה שיברא סוס, החול שנמצא שם. מדנמרק, אני רוצה שיברא אריה. כל פינה ופינה בעולם, הקדוש ברוך הוא אמר, מפה אני רוצה בעל חי כזה, בעל חי כזה, ופתאום נוצר הבעל חי. אדם הראשון גם נברא מהאפר, גם נברא מהאדמה. אבל מאיזה אדמה? כתוב שהראש שלו נברא ממקום המזבח. החלק האחורי שלו נברא מבבל. כל חלק בגוף של אדם הראשון מורכב מכל קצוות תבל. ולמה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? הקדוש ברוך הוא ככה מובא בזוהר הקדוש. שכשהקדוש ברוך הוא אמר נעשה אדם בצלמנו, הקדוש ברוך הוא כינס אליו את כל הבעלי חיים שבעולם. אמר להם אני מבקש מכל אחד מכם, בבקשה. כל אחד יניח לי פה על השולחן. את הגן שלו. כל אחד יניח על השולחן את הגן שלו, ומזה אני רוצה לברוא את האדם. שבאדם בעצם יהיה תכונות של כל הבעלי חיים. זה מה שאומר יהודה בן תמה אומר, אבה אז כנמר. עניין עזות, תשתמש עם הגן של הנמר. זה גמרא במסכת ביצה. טוב, לא כאן המקום. יש משמעות כזו, משמעות כזו. אבה אז כנמר. קל כנשר. רץ קצבי, גיבור קרי, כל פעם תיקח תכונות אחרות, תכונות אחרות של משהו אחר. לכן אדם הראשון נקרא אדם, כי יש לו את האדמה של כל העולם, מאותו מקום שנברא אריה יש לו, ומאותו מקום שנברא החמור, מאותו מקום שנברא הסוס, הכל מורכב בתוך האדם, האדם הוא עולם קטן, הכל יש בו. זה מה שאומרת הגמרא, שכשאדם עכשיו הולך לישון בלילה, הולך לישון בלילה, אומרנו, תקום, עכשיו יש תיקון חצות, ימי בין המצרים לפחות. תבוא, תגיד, תיקון חצות. אז יש אנשים שחושבים שתיקון חצות זה מיועד למקובלים רק. אנשים שעומדים קבלה כל היום, אז כנראה גם צריכים להגיד תיקון חצות. תיקון חצות זה כתוב בשולחן ערוך, בסימן הראשון באור החיים, שכל אדם ראוי לו, שיהיה מיצר ודואג על חורבן בית המקדש. היום אומרים את זה עכשיו, תיקון רחל, אומרים בבין המצרים, אומרים את זה אחרי חצות יום. עכשיו אפשר להגיד את זה, מרבע לאחד, עד השעה 7:30 בערב, אתה יכול להגיד. ביום, ביום עצמו. מרבע לאחד בצהריים, עד 7:30. בערב. יושבים על הארץ, וקוראים תיקון חצות. תיקון רחל, מופיע לך בסידור, אין לך הרבה מה להסתבך בזה. אז זה ודאי שכל אחד צריך להיות מיצר על חורבן בית המקדש. אדם מתעורר, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, תקום בלילה. דוד המלך אומר, חצות לילה, קום להודות לך על משפטי צדקך. איך דוד קם? אומרת הגמרא, משמר ראשונה, חמור נוער, תלמד את הגן של החמור, תשתמש עכשיו עם החמור, החמור קם, תקום גם אתה, לא הספיק לך, לא קמת מזה, משמרה שנייה, כלבים צועקים, תעורר בעצמך את הגן שלך, שכלבים שמתעוררים, ואם אתה לא מתעורר גם בזה, אז יש לך את המשמרת השלישית, תינוק יונק משדי אמו, תתעורר, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כי תדע, תבין בעצם שהקדוש ברוך הוא באותם שעות, הקדוש ברוך הוא יושב ובוכה. זה דבר אחד. דבר נוסף, מסבירים את העניין הזה, שהגלות הראשונה שהייתה לעם ישראל, זו גלות בבל. גלות בבל, הם לא רצו בשום אופן לבוא ולהכחיד את עם ישראל. לא הרגו, לא טבחו בעם ישראל. נבוכדנצר הרחיב את בית המקדש ולקח את כל עם ישראל איתו לגלות.
מה הייתה המטרה שלו? לשבור את רוחם. לבולל. לשבור את רוחם של עם ישראל. כתוב שבשעה שהוא לקח אותם לגלות, כך אומר המדרש, הוא ראה שהם הולכים בקומה זקופה. הם לא נכנעו, לא מרגישים כניעה. הלך וקרא לנבוזרדן, ולכל האנשים שלו, אמר להם, מה זה? הם לוקח אותם לגלות ויש להם קומה זקופה? מרגישים טוב עם עצמם. מיד הלך נבוכדנצר, ולקח ספרים, מילא אותם בחול, והמיס על כתפיהם. וככה הצליח להכניע אותם. אומרים המפרשים שם במדרש, מה הוא עשה? לקח ספרי תורה, את היריעות של הספרי תורה, מילא אותם בחול, כמו שקי חול, שיש לך ממלאים לך לבנייה, בלות כאלה שממלאים של חול, מילא את זה בחול, ונתן להם כל אחד שיסחוב על הגב שלו. והיו עם ישראל הולכים ובוכים, לא בכו בגלל הגלות, בכו בגלל הדבר הזה. כל כך את הספרים האלה, כנראה. הלכו ובכו במהלך כל הדרך. עד שהקדוש ברוך הוא רצה להפוך את העולם לתוהו ובוהו מהדמעות של עם ישראל, ותעל שבתם אל האלוקים. הקדוש ברוך הוא רצה להפוך את העולם לתוהו ובוהו, ניסו המלאכים של מלאכי השרת, ניסו להרגיע את הקדוש ברוך הוא, לפייס אותו, לנחם אותו. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תנחמוני בשעה הזו, כי מאוסו בעיניי. הקדוש ברוך הוא לא רצה לקבל נחמה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תרדו ותעזרו לעם ישראל, מה שקורה שם, לכו תסייעו להם. ואף הקדוש ברוך הוא ירד עמהם בסופו של דבר. הקדוש ברוך הוא גם כן הובא בבלה, כך מובא בפסוק. הקדוש ברוך הוא גם הלך איתם בסוף לגלות. אז הגלות של בבל, אם ככה, זה גלות שבאה ומסמלת את המשמעות של חמור. למה זה מסמל את המשמעות של חמור? כי חמור, מה תפקידו? מעמיסים עליו. כמו שכתוב שם אצל יששכר, חמור גם רובץ בין המשפטיים. מעמיס על עצמו. מעמיס על עצמו מעמסה. וזה לכן הרמז הזה. בפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא שואג, זה כנגד חמור נוער. זה כנגד הגלות הראשונה, גלות בבל. אחר כך הגלות השנייה זה כנגד כלבים צועקים. כבר רצו לטבוח בעם ישראל. הרגו בעם ישראל. הכלב מסמל עניין של מוות, עניין של כליה, של שמד. למה מה ראיה? כי כלב מסמל את מלאך המוות. איפה הוא מסמל את מלאך המוות? כתוב בגמרא מסכת בבא קמא, שכאשר כלבים צועקים, כלבים בוכים, מלאך המוות בא לעיר. כלבים צוחקים, אליהו הנביא בא לעיר. אז אם ככה יוצא שכלבים צועקים מה שכתוב בגמרא, זה כנגד החורבן, כנגד הגלות השנייה, שרצו לטבוח בעם ישראל. ואחר כך הגלות השלישית, רק אני אסיים עוד נקודה, הגלות השלישית זה הגלות שבה עכשיו אנחנו נמצאים בתוכה. אישה מספרת עם בעלה, לפעמים יש לנו מצבים טובים עם אומות העולם, לפעמים מצבים לא טובים. יש נשיאים בכל מיני מדינות שלפעמים נושאי חן בעינינו, אנחנו נושאים חן בעיניהם, חלק לא, הכל משתנה לפי העניין. זה הכל קשור, כמובן, למעשים של עם ישראל. כמו שכתוב שאישה שבעלה לא תמצא חן בעיניו, וגירשה מביתו, שולח אותה, ושילחה מביתו. אז גם כשעם ישראל לא רצויים, אז גם כן אומות העולם הולכים ומועסים לעם ישראל. מגרשים אותנו, זה הגלות השלישית, שמה שהגמרא אומרת, שלישית, תינוק יונק משדי אמו, ואישה מספרת עם בעלה. זה כנגד כל הגלויות, וגם אחר כך מה שכתוב בגמרא, שהקדוש ברוך הוא אומר, החרבתי את ביתי, זה בית ראשון, שרפתי את החלי, זה בית שני, הגליתים לבין אומות העולם, זה הגלות הזו, גלות השלישית שאנחנו נמצאים בתוכה. זה הגלות האחרונה. זה המשמעות של כל הדברים הללו, מה שהגמרא מזכירה, גם חמור נוער וגם כלבים צועקים, כל זה בא לסמל את העניין של ה... אבלות על חורבן בית המקדש, גם חורבן בית ראשון, גם בית שני, לראות שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מייצר על זה, על אחת כמה וכמה שאנחנו חייבים להיות מצעירים ודואגים על חורבן בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו אמן ואמן.